העברית היא שפה נפלאה. יש בה כל כך הרבה דברים שבאמת קשה שלא להתפעל כיצד, בין אם אנחנו רואים בה שפת קודש, נעלה וכדומה, ובין אנחנו רואים בה יצירה שנעשתה לפני כמה אלפי שנים והתפתחה מיצירות אחרות, משפות כנעניות או אחרות, הרי שאין לנו אלא להתפעל. אם אנחנו מתבוננים בחלק השני של בשורת האור, הרי שאנחנו רואים מופע פנטסטי של חוכמה, מופע פנטסטי של צירופי מילים, שאכן הותירו את האדם בהתפעלות במשך אלפי שנה מאז שהן באו לעולם. וירא אלוהים את האור כי טוב. היי, זה משפט נפלא. אם ראינו שאותו אור שבא מבפנים, כן? אותו אור נעלה שבא מבפנים אל מול החושך, אל מול הכאוס, אל מול התהום, אל מול השגיאה, הרי שכעת אנחנו רואים את הביטוי וירא, שהוא ביטוי שלכאורה היה אמור להיות הביטוי הראשון, אנחנו קולטים את האור וכדומה, ואז אנחנו מגיעים לאיזשהו מסקנות, אבל לא. כאן המונח וירא, שהוא מונח שגם משתמשים בו בעברית לקליטת המציאות החיצונית, והוא גם מונח שמשתמשים בו בעברית לחזון, וגם לאיזושהי יראת כבוד וכדומה, הוא המונח שכעת נצמד אל הטוב של האמונה התבונית. וכאשר אנחנו מתבוננים במילה וירא, הרי אנחנו רואים שוב את האור, כפי שראינו את זה במילה ויומר. גם בויומר יש אור שמבדיל ממשהו אחר. וכעת אנחנו נמצאים במילה ויר, אבל השימוש במילה ויר כעת הוא שימוש תבוני אחר מה שראינו בשימוש הראשון של הפועל שכולל בתוכו את מושג האור, כפי שאמרתי מלכתחילה, ומושג האור כולל בתוכו את ורוח אלוהים, את התבונה הנעלה. ובכן, כעת כשאנו רואים שני מושגים חדשים, המושג הראשון הוא וירא, כאשר המושג הזה משמש לא לקליטה בלבד, אלא למסקנה, שהאור הוא טוב, האור הוא טוב, והמסקנה שהאור הוא טוב היא מסקנה מופתית סיבתית לאחר יצירת האור, לאחר הרעיון, אל מול החושך, אל מול העדר, אל מול השגיאה. ועניין מאוד מעניין בפתיח הזה של בראשית, הוא שאנחנו לא רואים שום מונח בשלב הזה של רע. אנחנו נראה את זה באופן מרומז בערב וכדומה, אבל כעת אנחנו ביצירת האור ובהתקדמות עם האור, אנחנו לא רואים את המונח רע, ראינו את המונח חושך, שיש לו מובנים אחרים, ואני לא אכנס למובנים היותר עמוקים, כן? לרבדים היותר עמוקים, היותר פרטניים, בשלב. בשלב הזה, זה יעשה בשיעורים אחרים, במסגרת אחרת, אבל אנחנו רואים שהביטוי רע לא נמצא כאן. אנחנו רואים שהביטוי וירא אלוהים את האור כי טוב נמצא כאן, הטוב נמצא אל מול התבוננות באור, אבל המונח רע לא נמצא כאן. וכפי שאנחנו יודעים, המונח רע הוא מונח שהיה בשימוש רב בתרבות המצרית, שכבר הרמב״ם נדרש לכך שחלק ניכר מההתקדמות האמונית המונותאיסטית בא מול אותה תרבות, מול התרבות המצרית. והמונח רע בתרבות המצרית הוא מונח נעלה, הוא מונח של אל השמש, הוא מונח של האל העליון, כן? שלאחר מכן הפך בווריאציות אחרות לתרבות הכביכול הסמי-מונותאיסטית הראשונה על ידי אחנתון המלכותפ הרביעי, שמיד לאחר מותו של פרעו המלכותפ הרביעי, או בשמו האחר אחנתון, כן? מיד לאחר מכן הוסרה מסדר היום, והכהנים הקודמים של האלילות הקודמת חזרו על מכונם. אבל כפי שאנחנו רואים, אותו רע אצל המצרים גם מתקשר אל האור, מפני שהוא אל השמש, כן? ואנחנו רואים בתרבות העברית, בפסיעה של האמונה העברית, הפסיעה של האמונה התבונית, מתחילה עם מונחים שמרמזים על אותו רע, וגם לאחר מכן בשפה מאוד ברורה, כן? וכפי שאמרתי, לאחר מכן אנחנו נראה את הערב, אנחנו נראה את עץ הדת, טוב ורע, אנחנו רואים את זה במונחים אחרים, כמו למשל עיר או פרעו, כאשר הרש עין משמשת בעברית גם לרע, גם לידידות, וזה מאוד מעניין. השפה העברית היא שפה נפלאה שעוצרת בחובה תובנות פנטסטיות של אמונה תבונית, של אמונה רציונלית מופתית של האמונה הישראלית. ובכן, אנחנו נמצאים כעת בשלב שבו האור כבר נמצא בתוכנו, שבו האור נוצר כתוצאה מהכרעה רצונית נעלה, כן? שהיא גם תבונית אמונית, כן? אל מול החושך, אל מול העדר, אל מול השגיאה של יהי אור ויהי אור,
ועכשיו, עם אותו מצע של אור שמצוי בתוכנו, אנחנו רואים שהאור הוא כי טוב, כן? שהאור הוא מופת והוא סיבתיות של טוב, של אובייקטיביות, של עניין אוניברסלי, של הנכון ושל הראוי בכל מישורי המחשבה, במישור המדעי, במישור המוסרי ובמישור האמוני. חכמים יהודים כבר אמרו את המשפט הנכון והצודק, אין נביא מתנבא אלא מה שראוי שיהיה, מה שנכון שיהיה. מה שיהיה כשלעצמו זה עניין של ההכרעה הרצונית, אבל מה שראוי שיהיה הוא נתון, הוא מסקנה מתוך התבוננות מופתית, התבוננות של אור במציאות, ואני אדרש לכך עוד מעט. ובד בבד ניתן וראוי להגיד, אין מדען חוקר אלא מה שאמת, מה שהוכח ועדיין לא מופרך, ומה שיופרך הוא יהיה האמת לשעתה וכך הלאה וכך הלאה. וכך נכון גם להגיד לגבי הפילוסופים, וכך נכון גם להגיד לגבי אנשי האמונה, שהם פוסעים בדרך האמת, בדרך התבונה העילאית, בדרך התבונה האמונית העילאית. וכשאנחנו מתבוננים בפילוסופים היוונים הגדולים שהיוו עיקר להתפעלות וכר גם להמשכיות, גם תבונית וגם אמונית תבונית, גם של הנצרות, גם של האסלאם, גם של היהדות, ודאי של הרמב״ם, אנחנו רואים התייחסות אל הטוב, כאשר אריסטו רואה באושר את הטוב, הטוב העליון הוא האושר, כלומר ההגעה לשלמות, לשלמות כשלעצמה, שהיא שלמות עיונית, להבדיל מהרגשות של שלמות אחרות, כגון הרגשות של יצרים וכדומה. וכך גם אפלטון שהיה לפניו, אשר מתבונן באידאות כעולם של מחשבות שמגיעים בו לטוב העליון, לטוב כשלעצמו, מתוך התבונה שמנותקת מעולם החושים, מתוך התבונה המחשבתית הטהורה. כשאנחנו מתבוננים בהוגים המודרניים יותר, כן, למשל בקאנט, אז אנחנו רואים התבוננות אחרת בטוב. התבוננות שמתרכזת ברצון. ברצון הטוב, כן? שהוא זה שגוזר את הטוב כשלעצמו, ואנחנו נראה עוד מעט אולי את המקור להתייחסות הזאת, שהוא לכאורה מקור נוצרי מובהק. וקאנט אומר בצו הקטגורי שלו, בניסיון שלו לאובייקטיפיקציה של המוסר, כן? כאשר אלוהים מצוי מעבר להכרה, והוא מבקש לדלות את המוסר, את המעשה הראוי, את המעשה הנכון, את הטוב, מתוך התבונה התאורה, מתוך התבוננות תבונית תאורה שהיא מוכחת ולא מופרכת. ובסופו של דבר מתברר שהיא מופרכת מאליה. והצו הקטגורי של קאנט אומר, עשה מעשיך, רק על פי אותו הכלל המעשי, אשר בקבלך אותו, תוכל לרצות גם כן כי יהיה לחוק כללי. ובכן, קאנט סבור שאפשר לקשר בין הרצון האישי לבין הרצון הכללי באמצעות התבונה. עניין שנכשל כישלון מוחלט, מדוע? מפני שאם אנחנו מקשרים את הטוב אל הרצון, הרי הרצון זו הכרעה סובייקטיבית של האדם. אדם יכול להחליט לעשות כך, אדם יכול להחליט לעשות אחרת, ובכל סיטואציה כלשהי אשר ישנה, כל סיטואציה שהיא בחיים היא סיטואציה שונה מסיטואציה אחרת. יש סיטואציות דומות, אבל כל סיטואציה היא סיטואציה שונה. ואם אנחנו קובעים שהאדם יפעל לפי הרצון האישי שלו, שיכול להיות גם רצון של אחרים, אז כל אדם יקבע שהרצון שלו הוא לדעתו יכול להיות גם רצון של אחרים, ואין בכך הוכחה לשום דבר. והשגיאה הזו אנחנו נראה גם ממשיכה הלאה, בהיבטים שוודאי קאנט לא התכוון אליהם כלל וכלל. ופיתוח של אותה שגיאה, פיתוח מובהק של אותה שגיאה, אנחנו יכולים לראות אצל ניטשה. כאשר ניטשה מבטל מיני ובי את אותו טוב, את אותו מוסר כלפי הזולת, את אותם רחמים, את אותם חמלה, כן, וכדומה. והוא מבדיל בין שני סוגי מוסר, מוסר האדונים ומוסר העבדים. מוסר העבדים הוא היהוד הנוצרי, מה שנקרא, כן? והמוסר האדונים הוא המוסר של הרצון לעוצמה, שהוא מבקש להעדיף על פני אותו מוסר מזויף לכאורה של הדתות המונותאיסטיות וכדומה. ועל פי מוסר האדונים של ניטשה, האדם האציל חש את עצמו כערך קבוע. הוא לא צריך אישור, הוא השופט. הוא השופט מעבר לרע ולטוב. מה שמזיק לי לפי ניטשה, הוא המזיק של עצמו, כן? האדם משתחרר מהכבלים של המוסר המזויף, של הדאגה לזולת, של הרחמים, של החמלה וכדומה,
והופך לאדם שמה שמניע אותו הוא הרצון לעוצמה, הוא האנוכיות, הוא ההתקדמות לעבר מה שהוא מכנה העל אדם מעבר לרע ולטוב. זהו מוסר שמתאים פעולות לטוב או לרע, לעומת מוסר העבדים כלשונו, שהוא מוסר של תועלתנות של החלשים, של אלה שלא יכולים להיות אדונים בעצמם, והוא מוסר של טוב או רוע לשיטתו, כן? והוא המוסר של הדתות המונותאיסטיות שכופות את עצמן על האדם, במקום שהאדם ישתחרר מהכבלים וימצא את עצמו, ויהיה אדם חופשי, ויהיה אדם יוצר, ויתקדם אל עבר מה שנקרא העל אדם, אל עבר תכליתו האישית הסובייקטיבית, שהדרייב שלה, הדרייב היחיד לשיטתו של ניטשה, והוא הרצון לעוצמה. ואכן אנחנו יכולים לראות שניטשה וקאנט לפניו ודאי השפיעו השפעה מכרעת על ההשקפות במאה ה-20, ודאי גם עדיין בתחילת המאה ה-21, כאשר אנחנו רואים השקפות של תועלתנות, של נהנתנות, של קיומנות, כן? של האישי כזה שקובע, של הסובייקטיביות שהיא הזו שקובעת, של אין אמת מוחלטת, אלא יש אך ורק אמת יחסית. או כפי שישעיהו ליבוביץ' רואה זאת, הרצון הוא זה שקובע את הטוב. אין טוב במציאות לשיטתו, אלא יש רק רצון שקובע מהו הטוב. לכן האדם ולכן האנושות נועדו לטרגדיה הולכת ומתמשכת של מאבק בין ערכים שאי אפשר להכריע ביניהם מבחינה רציונלית, משום שהם נגזרים מהרצון, והרצון החופשי הוא עניין סובייקטיבי לשיטתו. ובכן, אם אנחנו מתבוננים במשקפיים פתוחות, מה שנקרא, כן? בביקורת הפורמלית של ניטשה לגבי הדתות, אז אנחנו רואים, למשל ביהדות, שמוטיב מרכזי כפי שהתפתחה בו, הינו קיום עול תורה ומצוות, ואיזה עול תורה ומצוות? על פי דעת רוב חכמים, כן? על פי דעת מתווכים למיניהם, שלא פעלו מעולם בצורה מופתית, אלא בצורה של הכרעת רוב, כן? ואם אנחנו מתבוננים בנצרות, בין אם בקתוליות ובין אם גם בהתפתחות הפרוטסטנטיות, אנחנו רואים מי פחות ומי יותר, איזשהו מוטיב נמשך של תיווך, שלאו דווקא פועל באורח מופתי, באורח רציונלי, באורח אוניברסלי. ואם אנחנו מסתכלים על האסלאם, אז אנחנו גם רואים את ההתבוננות בקוראן על פי חכמי האסלאם כאלה ואחרים, שהובילה את כל שלוש הדתות הסובייקטיביות לשגיאה בצורות שונות, עם צורות של השחתה, עם צורות של אלימות, עם צורות אחרות, בצורות של שגיאה, כאשר הן הולכות באורח שהוא לא אורח מופתי, שהוא לא אורח אוניברסלי, שלא לדבר על היסודות הסובייקטיביים כשלעצמם, אל מול האמונה העברית, אל מול האמונה היסודית, אל מול האמונה שמצויה בטקסט המכונן, בתנ"ך, בראש ובראשונה, בתורה, אל מול האמונה המופתית, האוניברסלית, הישראלית. כשאנחנו רואים התבוננות מאוחרת יותר במקרא, לגבי ההתבוננות בטוב, שמשולבת גם עם האור, או עם היראה, או עם הראייה. אז אנחנו רואים למשל בספר דברים, לאחר שמע ישראל, שהוא בפרק ו', לפי החלוקה הנוצרית שהתקבלה, אנחנו רואים בדברים י', התבוננות נוספת בעניין זה. וכך נאמר שם על ידי משה, כשהוא מבאר את התורה, ממש לא הנאום האחרון של משה, כפי שסבר מישהו, או כפי שסברו אנשים, אלא זהו הביאור הראשון של התורה שממנו יש ללכת הלאה. ואתה ישראל, מה יהוה אלוהיך שואל ממך? כי אם ליראה את יהוה אלוהיך ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו ולעבוד את יהוה אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, לשמור את מצוות יהוה ואת חוקותיו אשר אנוכי מצווך היום לטוב לך. ובכן, לגבי הביאור הזה, אנחנו באמונה הישראלית סבורים שיש באמת לכבד אותו ויש לראות בו ביאור נעלה, אבל גם יש להתבונן בו בצורה מתוקנת. וזאתי הצורה המתוקנת לביאור הזה. ואתה ישראל, מה אתה שואל מיהוה אלוהים? כי אם ליראה את אלוהים, ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו ולעבוד את אלוהים בכל לבבך ובכל נפשך, לשמור את מצוות אלוהים ואת חוקותיו היום לטוב. וכעת אני אדרש למופע אחר של הטוב ושל האור במקרא, למופע במסגרת החלוקה הנוצרית המקובלת בתהילים
פרק למד דלת. וכך נאמר שם, לכו בנים שימעו לי, יראתי אהובה על עמדכם. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. ואנחנו רואים פה שוב את המוטיב של לראות את הטוב, וכעת אני אדרש לתיקון על פי האמונה הישראלית, לה נאמר בתהילים ל"ד מפסוק י' לכו בנים ובנות שמעו לי, יראת אלוהים על עמדכם. מי האיש והאישה חפצים חיים, אוהבי ימים לראות טוב? ניצרו לשונכם מרע ושפתיכם מדבר מרמה. סורו מרע ועשו טוב, בקשו שלום ורדפו. וכך נאמר בין היתר בבשורה על פי מתי בפרק ז'. הן אתם הרעים יודעים לתת מתנות טובות לבניכם, אף כי אביכם שבשמיים תן אך טוב לשואלים אותו. לכן כל אשר תרצו שיעשו לכם בני האדם, עשו להם גם אתם, כי זאת התורה והנביאים. שזו פרפרזה כמובן על ואהבת לרעך כמוך, ומן הסתם איזושהי התנגדות לאמרתו של הלל, שמצמצמת את ואהבת לרעך כמוך אני אדוני, שאומרת שכל התורה היא לא תעשה לרעך את ששנוא עליך, וכל השאר לך תלמד, מה שנקרא, כן. ואז נאמר, באו בפתח הצר כי רחב הפתח, ומרווחת דרך האבדון, ורבים אשר יבואו בו, וצר הפתח, ומוצק דרך החיים, ומעטים הם אשר ימצאוה. ישמרו לכם מנביאי השקר, הבאים אליכם בלבוש כבשים, ובקרבם זאבים טורפים המה. הכר תכירו אותם בפריים. היאספו ענבים מן הקוצים, או תאנים מן הברקנים. כן, כל עץ טוב עשה פרי טוב, והנשחת עשה פרי רע. עץ טוב לא יוכל לעשות פרי רע, ועץ נשחת לא יעשה פרי טוב. לכן בפריים תכירו אותם. שזה פחות או יותר פרפרזה על דברי משה, מי הוא נביא שקר ומי הוא נביא אמת, פחות או יותר, כן. ואז הוא מוסיף ואומר, לא כל האומר לי אדוני אדוני יבוא במלכות השמיים, כי אם העושה רצון אבי שבשמיים. ובכן, אלה באמת דברים נעלים, אבל יש לתקנם. הן אתם הרעים יודעים לתת מתנות טובות לבניכם ולבנותיכם, אף כי עבודת אלוהים תיתן רק טוב לאלה ששואלים אותה בדרך האמת. לכן, אהבו את רעיכם כמוכם, ולכו בדרך אלוהים היא דרך האמת. זאת התורה והנביאים. לא כל האומר לי אדוני אדוני יבוא במלכות אלוהים, כי אם העושה את עבודת אלוהים, את עבודת האמת. והדברים עוברים כחוט השני גם באסלאם. וכך נאמר בסורה 28, סורת הסיפורים או סורת הסיפור. ואתה בבוא אליהם האמת מאיתנו, הם אומרים, אם לא ינתן לו את אשר ניתן למשה, לא נאמין בו. אמנם הלא כי חשו באשר ניתן למשה, וכאן זו כמובן ביקורת שחוזרת על עצמה כנגד התורה שבעל פה היהודית אל מול המקרא. ויאמרו שניהם, מחשפים המה, עוזרים איש את אחיו, ובשניהם אנחנו מכחשים. ואז נאמר, אמור, אביהו כתב אחר מאת אלוהים, אשר טוב מספרי שניהם, הולכו אחריו, אם כנים דבריכם. ואם לא ישיבו אותך דבר, דע כי אך בשרירות ליבם הם הולכים. ומי שוגה יותר מהולך אחר שרירות ליבו, ולא בדרך אלוהים או הלאה. ובכן, אנחנו רואים פה את תפיסת הטוב המוסלמית, שהיא תפיסה מתקדמת מאוד, אם כי היא לא נדרשת למהותה של דרך האמת. כלומר, לא מספיק שהנביא גדול ככל שיהיה, יבוא ויגיד, אני דובר דברי אמת, אני דובר דברי אלוהים חיים וכדומה וכדומה, וכפי שנאמר גם על ידי משה, גם על ידי ישו, וכפי שגם אומר מוחמד פה בקוראן, בוא נראה את הפרי של הדברים.
אם הפרי של הדברים הוא נכון יותר מהדברים הקודמים, אז יש ללכת לפיו. ובכן, איך אנחנו יודעים אם פרי הוא נכון יותר, אם פרי הוא טוב? באמצעות ההתבוננות המופתית, האוניברסלית, האמונית, תבונית, באמצעות ההתבוננות הישראלית. ואכן, אם אנחנו שווים לאותו פסוק נפלא, כן, וירא אלוהים את האור כי טוב, אז אנחנו רואים את אותה השתלשלות אמונית, תבונית, מופתית, את אותה השתלשלות אוניברסלית של המחשבה אל מול החוסר, אל מול השגיאה, אל מול החושך, התאום וכדומה. את אותה מחשבה שקודם כל מכריעה באורח תבוני, אמוני, עליון, באורח תבוני, אמוני, נעלה, שלפיו יהי אור. כן, היא מכריעה ללכת בדרך האור, היא מכירה באור, היא מכירה ברעיון אחר, ברעיון מתקדם יותר, ברעיון נעלה יותר, ברעיון מופתי, אוניברסלי, אל מול הרעיון הקודם, אל מול הדרך הקודמת, אל מול דרך השגיאה. אבל באותו רגע שהכירה באור, והאור הופיע, כן, באמצעות אותו רעיון, באמצעות אותו רעיון וכדומה, או אם אנחנו מסתכלים גם בצורה פיזיקלית, באמצעות המעבר משלב החושך שלאחר המפץ הגדול לשלב האור והיווצרות הכוכבים, כן, שהוא מעבר לכאורה סיבתי, כן? אז באורח מובנה אנחנו מכירים בטוב, בנכון, בראוי, בראוי והנכון, גם במצוי וגם בראוי שבעולם היש. מדוע? מפני שאנחנו מצויים כבר במצע של אור. כפי שנאמר, ויר, ויר, זאת אומרת, מתוך האור שכבר נמצא, מתוך האור שהגענו אליו, אנחנו מכירים, אנחנו מגיעים למסקנה שהאור, שהרעיון החדש, הוא רעיון נכון, הוא רעיון אובייקטיבי, הוא רעיון נעלה, הוא רעיון של טוב. והשאלה, אם אנחנו גם פוסעים בדרך של הרעיון, אם אנחנו גם פוסעים בדרך הטוב, זה עניין לרצון. לא הרצון החופשי קובע את הטוב, הרצון החופשי קובע לאדם אם הוא ילך בדרך הטוב. הטוב הוא נתון, הוא נתון אובייקטיבי, הוא לא קשור בכלל לרצון, הוא נתון שאנחנו מסיקים כשאנחנו מתבוננים במציאות, גם במצוי, גם ברוי, בין אם כמדענים, בין אם כפילוסופים שמתבוננים במוסר, כן? ובין אם כאנשי אמת אמונית תבונית, על גבי מצע של אור, על גבי מצע של התבונה הנעלה. ועמנואל קאנט הגיע לעניין הזה בעניין התבונה העיונית, בעניין ביקורת התבונה הטהורה, לגבי התבוננות במציאות, באמציאות היש, לגבי התבוננות במצוי, על גבי מצע אפריורי. ובחידה באמצע הדרך, וגם בספרי מאמר לוגי אמוני, אני נדרש לאותו מצע, אותו מצע של אור שמצוי גם בתחום המוסר וגם בתחום האמונה התבונית, אותו מצע אפריורי שהוא מצע שכולל את המצע המוסרי, את המצע אפריורי התבוני, שהוא המצע של האור, שהוא המצע אל עבר וירא אלוהים את האור כי טוב. ובכן, כפי שאנחנו מגיעים אל הבנת המצוי באמצעות מחשבתנו, על גבי המצע האפריורי במחשבתנו, לעניין העיוני, לעניין המצוי, כך אנחנו מגיעים לטוב במוסר, לטוב במה שראוי במציאות היש, כלומר למוסר שנגזר ממציאות היש, ולטוב העליון שכולל את הטוב המוסרי, שכולל את הטוב המדעי, שנגזר מהאמונה התבונית, מהמצע הפריורי של האמונה התבונית, שהוא מצע של אור, של התבונה הנעלה שמצויה בנו, שמצויה בנו אפריורי, ומצויה בנו בכל פעם שאנחנו מתקדמים הלאה מהחושך, מההדר, מהשגיאה, אל עבר דרך האמת, באמצעות האור, באמצעות המחשבה התבונית הנעלה, באמצעות רעיון, אל מול החושך, אל מול ההדר, אל מול השגיאה, באמצעות אותו רעיון שאנחנו גם מכירים בו כרעיון שהוא גם מבחינה מופתית וגם מבחינה סיבתית, רעיון שהוא טוב. ובשיעור הבא אני אדרש לשלב הבא בבשורת האור, שמבדיל בין האור לבין החושך, או בין היום לבין הלילה, שהיא הבדלה שונה לחלוטין מהדואליות הזרטוסטרית, מהדואליות שאנחנו רואים במגילת מלחמת בני האור בבני החושך, או מהדואליות שמלחמת הרוע בטוב וכדומה וכדומה, כפי שתראו ולא ראיתם קודם לכן, מבחינה אמונית תבונית, מבחינה מופתית, מבחינה אוניברסלית, מבחינה ישראלית. תודה.